ההרצאה שלנו היום זה מחלום לעסק מצליח. ואני רוצה לשאול אתכם שאלה, מה מבדיל בעצם בין אנשים שמגשימים ואנשים שלא מגשימים את החלומות? עשייה, מה עוד? חשיבה חיובית, מה עוד? מנטליות? ריאליות. יוזמה, מה עוד? אומץ. מטרות. חולמים, יפה. אז יש המון המון דברים. אני אסכם לכם למשהו מאוד חשוב. מה שמבדיל בגדול זה תהליכי עבודה שלנו. ויש אסטרטגיות, כבר דיברנו על אסטרטגיות, ואני אלמד אתכם היום אסטרטגיית וולט דיסני. מי לא מכיר בעולם את וולט דיסני? מי לא מכיר וולט דיסני? להרים את היד. יופי, כולם. אתם חושבים ששווה ללמוד ממנו איך מגשימים חלומות? אז לוולט דיסני הייתה אסטרטגיה מאוד ברורה, שהוא התחיל לעשות אותו על עצמו, ואז ראה בעצם שיש פה תהליך עבודה שעובד, ואמר בוא נעשה את זה עם הצוותים. זה שלט שנמצא בכניסה לאן? לדיסנילנד, נכון? וזה בעצם חזון של הוולט דיסני. מי מכיר את המשפט, אם אתה יכול לדמיין את זה, אתה יכול לעשות את זה? אתם מסכימים עם זה? למה לא? מה שיובל אומר שלא כל פנטזיה... אוקיי. יש מציאות, אוקיי, זה אחד הגישות. אז אם אני מאמינה במשפט הזה, זה אומר מבחינתי שמחר בבוקר אני קמה, מדמיינת קליניקה ענקית מלאה במה שאני רוצה, וזה קורה. זה נכון? לא. למה לא? זה מה שוולט דיסני אמר, לא? לא? למה לא? עבודה קשה. זה אמונה קשה. אוקיי, בסדר. אז אני אגיד לכם למה לא. כי זה לא מספיק. לחלום ולדמיין זה חלק מהתהליך. וולט דיסני טבע את המושג Imagineering, הנדסת דמיון, שהוא בעצם איך אנחנו יכולים להנדס את החלומות שלנו למציאות. והוא אמר שיש בעצם שלושה תהליכים. תהליך ראשון זה הזיה וחלימה, שזה בעצם מקום של רעיון, חזון. מי שמחפש פסיכולוגיה זה איד. הילד הפנימי הזה שמתפרץ ואין לו גבולות, בא לי. מקום השני זה ריאליזם, שזה בעצם בניית סיפור. אצל וולט דיסני היו ממציאים דמות, נכנסים לריאליזם שזה בניית סיפור, בוא נמציא לסיפור, כי בלי סיפור אין דמות. זה לא משנה שיש לנו מיקי מאוס, צריך איזשהו סיפור על מיקי מאוס. ואם אנחנו מדברים על פסיכולוגיה, זה אגו שלנו, או אגו לא במקום של אגואיסטי, אלא אגו הפסיכולוגי של פרויד. ויישום זה איך אנחנו מיישמים את זה. וביקורת, הערכה וסופר אגו. בעצם כל דבר שדיסני עשה עבר שלושה תהליכים האלה. שימו לב, חלימה, תכנון וביקורת. מה מיוחד במודל הזה? בדרך כלל אחרי שיש לנו רעיון, איזה שלב מגיע? למה? כי יש ביקורת. באופן הטבעי רובנו חושבים חלימה ואז ישר ביקורת. ורוב החלומות לא יוצאים לפועל. ברור שאני לא הולכת לבלבל לכם במוח באופן תיאורטי איך עושים את זה. אני אגיד לכם איך דיסני עשה את זה. בעצם אצלו היו ממש שלושה מרחבים פיזיים. לא סתם עשינו את זה, כי הוא מאוד מאמין שחושים שלנו, וגם התודעה, גם הגופנית וגם פיזית משפיעה. אז מרחב של ההזיה והחלימה הוא היה עם המשפטים, אם הכל האפשרי, איך זה היה בעולם בלי מגבלות, איך זה ייראה והרגיש שזה קיים. אנשים יושבים במעגל ורעיון באמצע. בעצם כל המרחב הוא רך ומכיל. ולמה אני אומרת לכם את זה? כי כשאתם תעשו את זה, יש המון חברות שלומדות אסטרטגיות דיסני, והן עובדות ככה, הן ממש מייצרים להן בבית, במשרדים, מרחבים שונים לכל תהליך. ואז גם מוח מתרגל. ברגע שהוא נכנס למקום הזה, הוא נכנס לסטייט הזה. מקום הזה זה סטייט הזה. מקום של ריאליזם, זה לא ממש חשוב, אנחנו נתרגל את זה, תזכרי את זה יותר טוב. ריאליזם, אם חלום שתיארנו לפני רגע היה אפשרי, מאיפה כדאי להתחיל?
יושבים בחצי גורן, הנה למדתי מילה חדשה כשהתכוננתי להרצאה, חצי גורן, רעיון באמצע, עדיין רך. בביקורת, אם דברים מסוימים השתפשו, אופה, סורי, במהלך ביצוע, מה הנקודות חלשות? ואז יושבים בקו רוחבי, מקום מאוד צר מבחינה פיזית, אתם זוכרים את הסגור שעשיתם? כשנתרגל זה מה שצריך. בביקורת צריך להיות הכי מקובץ, הכי סגור. ובעצם בעזייה והחלימה, באיזה סטייט אנחנו צריכים להיות? הכי פתוח. נכון. אוקיי, אז אנחנו נתרגל את זה. כמובן שאנחנו לא נתרגל את זה על העסקים שלכם, כי בשביל זה צריך סמינר של שבוע, כי מה שתקוע, תקוע, הוא לא יעבור פה בחמש דקות. אבל אנחנו נתרגל את זה מהתהליך. בואו תקוע. אין פה הרבה מקום, נעשה זה מה שאפשר. אנחנו נעבור בין המרחבים, כשנעשה צד ימינה, צד שמאלה ובאמצע. רק בשביל להעביר את הראש, וזה מצחיק לפעמים, כי דווקא פיזיותרפיסטים שאוהבים תנועה, הרבה פעמים שמתחילים להקים אותם, למי עבר עכשיו בראש? נו, עכשיו לקום. למי זה עבר עוד הפעם? נכון. אז שימו לב, אנחנו נתרגל את זה על החופשה. תקשיבו בבקשה על חופשה החלומית שלכם, כשאני אשאל שאלות ש... אבל רצוי כזאת שלא יוצאת לפועל, כי אם יוצאת לפועל אין מה לתרגל את הדבר הזה. אוקיי, יש לכולם יש איזושהי חופשה שהוא היה רוצה לעשות? אוקיי. אוקיי, אנחנו נעבור למרחב של החולם, כולנו נעשה צד ימינה. נדמיין עוד הפעם פתוח שכל אחד עשה, תעשו את זה עם הגוף, אנשים זרמו כאילו, זרמו לנשום, לקחת אוויר, יופי. והשאלות שאני שואלת אתכם ואתם עונים לכם ככה בראש. סורי, מה אני רוצה לעשות בחופשה? מדוע, מה המטרה ומה הסיבה? לשם מה ולשם מי? מה אני ארוויח ומה יצא לי מזה? מי כמו מי אני אהיה בעיני הסובבים כאשר אשיג את זאת? וזה לא שאלה סתם. כי מישהו שמדמיין לו חופשת אקסטרים, כשהוא שם תמונות שלו בפייסבוק שהוא עושה שם סקי מטורף, מה אנשים יגידו עליו? מה יש שם במקום שהושג? וכשאתם עובדים לפי אסטרטגיית דיסני, אתם צריכים עכשיו, אני ממליצה אפילו לעצום עיניים לשתי שניות, כי הכי טוב זה עובד פנימה, תראו את שאתם כרגע נמצאים במקום שאתם רוצים להיות, מה אתם רואים, מה אתם שומעים, ומה מרגיש לכם בגוף. איזה יופי לאלה שמשתפים פעולה, אתם תקשימו כל החלומות שלכם. מי שלא, אתם במרחב של ביקורת וחבל. אוקיי, שימו לב שהנחת יסוד פה, הכל אפשרי, נכון? ושימו לב לשאלות, מה מילת מפתח העיקרית פה? מה אני רוצה לעשות? לשם מה ומי? זאת השאלות שאנחנו שואלים בחולם. מה אני הולך לעשות? לשם מה? מה זה ייתן לי? מה אני ארוויח? ומי יתמוך בי? בואו תחזרו לאמצע, זה יהיה אצלנו מרחב של המתכנן. ופה השאלות שאני שואלת אתכם, אתם כרגע רוצים לצאת לחופשה הזאת שראיתם במרחב של החולם, איך אתם יודעים שזאת החופשה שחלמתם? איך באופן ספציפי אתם יכולים להוציא את הרעיון לפועל? מה צריך לקרות? כיצד תוכלו לבחון את התוצאות? מי יעשה מה ומי יתמוך? מתי כל שלב יתבצע? מה המטרה? ומדוע כל שלב הוא הכרחי? הנחת יסוד פה עדיין הכל אפשרי. מי שעולה לו זה לא יעבוד, זה לא זה, זה כבר ביקורת. הכל אפשרי והכל פתיר. עכשיו, מה מילת מפתח פה? כיצד ואיך? לא, שום שאלות, כיצד ואיך ומתי, אם עובדים בקבוצה, זה אחלה עובד בצוות. מי אחראי על מי, מי אחראי על איזה שלב? עכשיו תלכו קצת שמאלה. זה מרחב שכולנו אוהבים, נכון? עכשיו יהיה מלא שיתוף פעולה, מבקר פנימי, מבקר חיצוני, נכון. יופי. מה עלול להשתבש? מדוע מישהו יתנגד לרעיון הזה? מי יכול להתנגד לרעיון של החופשה שלכם? מי יושפע מזה? מי יפגע? מה הפסיד? מי מכיר את השאלות האלה? מה עם המחירים שישלם, ולא רק מחיר פיזי? מתי ההגשמה לא תשרת אותי? מה טוב במצב הנוכחי שלי כרגע, שאני עומד פה בכנס ולא בחופשה? נכון? יש יתרונות.
מה עלול לא לעבוד בכל שלב, מה לא יצליח, ומדוע בכלל לא כדאי לי לצאת לחופשה הזאת לעזאזל. פה יש לנו גם מה וגם מתי, המון המון, אבל בכל שלב אנחנו שואלים מה עלול להשתבש. זה כאילו כל מה שמנחה, ואנחנו מנסים להיות במקום הכי צר, הכי קטן, הכי חשוך, הכי אפל, שיכול להיות. יופי. בואו תשבו. יופי. רצוי. רצוי או בכיסאות שונים, כי יש הבדלים, המון פסיכותרפיסטים ופסיכולוגים עובדים במעבר בין המרחבים הפיזיים, כי זה מאוד עוזר. אם אני עכשיו יושבת על הכיסא הזה ועוברת לכיסא אחר, אני יכולה פתאום להתחבר לדברים חדשים. אז מה עכשיו? עשינו את כל זה. עשינו חולם, מתכנן, מבקר. מה עכשיו? אם יש יותר מדי ביקורת על התוכנית שהעליתם, עושים פרסה ועושים כל התהליך מההתחלה. כי סימן שהמטרות הטובות שהיו בשלב של החולם, המחירים הטובים, הרווחים שלי, מי יתמוך, לא מספיק חזקים. כי למה בעצם משהו לא יוצא לנו לפועל? כי המחיר שאנחנו הולכים לשלם הוא יותר גבוה מהרווח. אז אם אתם רוצים להוציא את זה לפועל, להעלות את הרווח. להעלות את הרווח זה רק במרחב של החולם. אם יש הרבה ביקורת, עושים פרסה, עושים החול מחדש. אם לא, אם היה סבבה, אז בכל זאת חוזרים לשלב החולם. אנחנו לא נסיים במקום של ביקורת, נכון? אנחנו נסיים בשלב של החולם, ובעצם, ואז אנחנו שואלים את עצמנו, בהתחשב לכל הנתונים, מה אנחנו רוצים עכשיו, כשלקחנו בחשבון מה עלול להשתבש ואיך מתכננים, מדוע, לשם מה ומי. ועדיין אנחנו חושבים, הכל אפשרי. זה יכול להישמע לכם תהליך הזוי לגמרי, תלכו למנהלים גדולים וחברות הכי גדולות, ככה עובדים אנשים שמוציאים לפועל דברים שקשה להוציא לפועל. ומה כזה מיוחד בדבר הזה? למה אני גוזרת לכם את הזמן היקר בכנס הזה? כי קודם כל, המודל הוא מאוד מארגן, הוא עושה מטה. הוא מאוד מסודר, יש מרחבים שונים, חושיים, ורצו לעשות את זה לפחות בבית, אם אין לכם חדר מיוחד לכל דבר. אני מאחלת שלכל אחד יהיה משרדים עם חדרים לכל מרחב, אבל אם אין לכם, איפה אני עושה את זה בבית? הוא מאוד מארגן, למה הכל קפץ לי? ככה הכל קפץ לי. הוא מאוד יצירתי, כי בדרך כלל יש הרבה אנשים נמצאים במקום של המבקר, לא, חלק נמצאים גם בחולם, ומעט מאוד במתכנן בגדול. אז הוא מאוד יצירתי, והוא יסודי, והסדר פה חשוב. אם אתם מזהים את המקום של למה, לפני שתכננתם וחלמתם, זה לא יעבוד. כי זה בעצם מקום שהכי יקטע אותו. מתי זה שמיש? בכל רעיון חדש שיש לכם, כל מוצר שאתם רוצים לפתח, בעבודת צוות זה אחלה. כי לפעמים לי יש חזון אחד, לשום יש חזון אחר, לגלי יש חזון אחר, ואם לא ניצור משהו משותף, זה פשוט לא יעבוד. ובכל מצב של תקיעות, המלצה חמה, יש משהו שתקוע אצלכם. כל מי שמדבר על דחיינות, אבל דחיינות על משהו גדול, זה קלאסי המודל הזה. ואני אסיים ככה עם מה שרבי נחמן אמר. אתה נמצא במקום בו נמצאות מחשבותיך, ודאי שמחשבותיך נמצאות במקום בו אתה רוצה להיות. וזה לא מקום של המבקר, שאנחנו מאוד אוהבים. תהיו או במקום של חולם או במקום של מתכנן, כן תבקרו במבקר. כי גם האנשים שהם חולמים המון, אבל, וגם יכולים לתכנן ואין להם שום ביקורת, זה אנשים של אקסטרים. זה גם משהו לפעמים בעייתי קצת. מתכנן, מבקר, חולם בחזרה. בדיוק בסדר הזה. יאללה, בהצלחה.